יותר גדול מלדבר עם בורא עולם, זה לעשות חסד עם אחר. אתה נדבק בקדוש ברוך הוא, את נדבקת בבורא עולם, יותר גבוה אם היית נביאה עכשיו. מה הוא עושה להם? בואו מהר, בואו. בואו תאכלו, תשתו, בואו נשטוף לכם את הרגליים. הוא שוטף רגליים לישמעאלים, עובדי עבודה זרה. הוא לא מקלח את הבן שלו. אחד אשתו אומר, אתה יכול לעזור לי, מה אלה, קלח אותה? יאללה, נמאס לי, זה עבודות של אישה, מה את רוצה ממני? אברהם שטף רגליים לישמעאלים, עובדי עבודה זרה. ולבקר רץ אברהם. מה הוא הכין להם לאכול? מי זוכר? מי יודע? כמה עגלים הוא שחט להם? שלושה עגלים. כמה עולה עגל? כמה עולה עגל? 1,500, 2,000, נכון? שחט להם שלושה כאלה, בשביל מה אמרתם? לשון בחרדל. בוא נבד תשחית, מה זה לשון בחרדל? בשביל תחתוך להם את הלשון אחת, אתה שוחט שלושה עגלים, זורק לפח, מה אתה עושה? אין דבר כזה, נותן להם את הדבר הכי הכי מובחר בתוך העגל. אתה יודע איזה טבח היה אברהם, אחי? לשון בחרדל? לא יודע מה זה, אבל כן. זה כנראה איזה סטייק רציני, אחי, משהו. מכין להם, כתוב שם על הטורים כותב שאחד העגלים ברח לו, ברח לו. אל הבקר רץ אברהם, אחד מהם ברח, לנו ברח. אל הבקר, אומר הבעל הטורים, אל הקבר, הוא רץ למערת המכפלה. שם גילה אברהם אבינו את מערת המכפלה. בפרשת חיי שרה הוא קובר אותה שם. הוא ראה את האור שבוקע ממנה. נותן להם לאכול, רוצי, מס, מהר, לושי, עשי עוגות. מה אתה עושה? אני אוהב את השם, אני רוצה להיות כמוהו. כמו שהשם מטיב לכולם כל רגע, אז האל עזן אותנו. ואת העולם כולו, בטובו, בחן, בחסד, ברווח, ברחמים רבים, נותן לחם לכל, לכל בשר. לא מי שפגע ולא מדבר איתו, לא רוצה שמוע. אני ממשיך לעשות טובה. אה, זה להיות בורא, כמו בורא עולם. אברהם אומר, אני רוצה להיות כמוך. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תפסת אומנותי? מה, אתה רוצה להיות כמוני? בואו לבש לבושי, כך. כך, ויהיה ברכה. כל הברכות בעולם. אתה נהיה אלוקים בעולם הזה קטן. להבדיל מבורא עולם, כן, חס שלום, כן? הוא כמו נהיה בעל המפתחות. כל ברכה תופסת.